שלישית לרביעית. יש בית רפואה שרוצה לעשות כל העניינים על פי הלכה. חלק מהדברים, יש כמה בתי רפואה כאלה, והם באו לשאול שאלה כזו, יש צורך במכשירים שהחולה יוכל לקרוא לאחות. איך החולה ישתמש במכשירים האלה בשבת? מותר לו, אסור לו, איך הוא יכול להשתמש? לפי מה שלמדנו עכשיו, מה נענה להם? אם יש לו צער גדול ויש פה איסור דרבנן... רק רגע, לא ככה מתחיל. חולה שנמצא בבית רפואה וקיבלו אותו לאשפוז, מה דינו על פי הלכה? שיש בו סכנה. זה לפחות חולה שאין בו סכנה, לפחות. אחרת, מה הוא מאושפז? למה הוא תופס מיטה? חולה שאין בו סכנה, מה התארנו לו? איסור דרבנן, בידיים או בשינוי? בשינוי. אז לעשות על הכפתור האלקטרוני הוא יוכל רק בשינוי, החולה הזה. אבל לקשקש בפעמון המכני, לא האלקטרוני, לא החשמלי, זה מתירים לו רגיל. איזה פעמון יש? יעשו לו כאלה פעמונים של דתיים. אלקטרוני זה חשמל, ומה זה, ומה זה, איתן, איתן? מה זה? אם יש בו מנורת לאט, זה דאורייתא, אבל אם אין בו מנורת לאט, הוא דרבנן. ולכן להלכה, אם הם יעשו כזה, כזה, קשקוש כזה, מותר לחולה לקשקש רגיל ככה, ואם זה יהיה אלקטרוני, הוא יכול ללחוץ בשינוי. כן, לא, בסדר, בסדר גמור, כן. יש כפתור של צומת. טוב, הלאה. יש לי ילד קטן שעדיין לא הגיע לחינוך. האם אני יכול לתת לו בידיים צעצוע תוף מרים לשחק בו בשבת? כן, בידיים. ילד שלא הגיע לחינוך. בן כמה הוא? בן חצי שנה. כותב אדמור הזקן בסימן שין א', בסעיף חף א', שאסור. מדוע? משום האכילו איסור בידיים. אסור לאף אדם לתת לילד בידיים דבר איסור, אפילו אם הוא לא הגיע לגיל של חינוך. ואדמור הזקן כותב את זה על מוזיקה, על פעמונים ודברים כאלה. בידיים? אין מצב. לקח לבד, אני יכול לשתוק. לקח לבד והוא לא הגיע לגיל חינוך, אני יכול לשתוק, אפילו אם אני אבא שלו. כי הוא לא הגיע עדיין לגיל של הבנה במה שהוא עושה. זה אדמור הזקן כותב בסימן שין מם ג', סעיף א', סעיף ב' וסעיף ג'. מותר לי להתעלם. מותר לי להתעלם. פעמים שאתה מתעלם. כשהוא לא הגיע לגיל של חינוך, זה מותר. אבל אחלה מידו, הגיע לגיל חינוך, אז זהו, אז זה כבר דיון בפני עצמו. אפשר להגיד, אם האח הזה הגיע לרמה, אפשר להגיד לו, תראה, זה בגלל שהוא תינוק, אנחנו שותקים. אתה יכול להגיד לו איזשהו דבר. אפשר להשליך כזה דבר, תינוק כמו שצורח... או, הנה, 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 עכשיו הוא נוגע בנקודה, ואני הולך לעשות לכם עכשיו. אני הולך לעשות לכם. אני שואל שאלה, יש תינוק שצורח משתולל. אני יכול לתת לו בידיים. בידיים כזה, נו, איך קורא זה? צלצל כזה, צלצל כזה? רעשן? לא, אני לא אעשה לו ככה, אני לא אעשה. אני רק רוצה לתת לו שהוא יעשה, אבל בידיים. איזה יופי. תראו משהו. אדמור הזקן בסימן, תראו, זה ממש יפה מה שאתם אומרים. אדמור הזקן בסימן שין למתת, בסעיף א' כותב, לקשקש באגוז לתינוק או לשחק בזוג כדי שישתוק, כל זה וכיוצא בו, איסור, גזרה, שמה יתקן כלי שיר. אסור לי. אני, אסור לי. אבל יש ספר של החוות יאיר, שנקרא מקור חיים, והוא על סימן שין למתן כותב שאם הילד בוכה מותר.
תיישבו לי את הסתירה בין מה שכותב אדמור הזקן לבין מה שכותב החוות יאיר במקור חיים. פה הוא לא בוכה. תשובה היא בוכה. לא, שם הוא בוכה, כותב שישתוק. אדמור הזקן כותב שישתוק. כנראה שיש כמה סוגי בכי. ברגע שהבכי כבר הגיע לרמה של היסטרי, יכול להביא אותו לידי חולי, אז דינו כחולה שאין בו סכנה, שמותר לעשות לו איסור דרבנן בשינוי, אז אני יכול גם כן לקשקש לו בשינוי עם הדבר הזה, כדי להרגיע אותו. אבל כשהילד סתם רוצה משהו, סתם בכי שגרתי שהוא יירגע תוך כמה דקות מעצמו או באמצעות משהו אחר, אז בוודאי שעל זה כותב אדמור הזקן שזה אסור. זהו, אז אם... אז אם הילד הזה הגיע למצב של בכי, היסטרי, אתה לא יודע דרך להרגיע אותו אלא באמצעות זה, יש מצב? או שהוא לא נרדם בלי זה. כן. מה יקרה עם ילד מדליק מוזיקה? מה יקרה כאשר ילד מדליק מוזיקה בשבת? קודם כל, אם אתה לא תכסה אותו, מה האנשים יגידו? האנשים בחוץ מה יגידו? לא רק בבני ברק, גם ברחובות מה הם יגידו? גם ככה אומרים? לא, מה איתך? זה אחד מהצדיקים הנסתרים שבדור. לא אומרים עליו דברים. אז זהו, אז זה העניין. לכן, אנחנו קודם כל נכסה אותו עם קרים וקסתות, כדי שלא יישמע קול. וברגע שזה לא עוזר, יהיה מותר אפילו לשים את הילד שם, שישחק ויחבא אותו לבד. זה יהיה מותר. אבל אז הוא ייבהל, אז הוא יעשה את ההפוך. טוב, אז למדנו על ההרגעה של תינוק, ואנחנו ממשיכים הלאה. האם מותר בשבת לשרוק? שרגה דר פייפר, האם מותר לשרוק בפיוט? האם מותר לשרוק? מה אתה אומר כן? איפה כתוב שכן? מה יש רב? בשבת? אני שואל עכשיו על שבת. בסימן שין למד חץ סעיף ב', מי רוצה להקריא לנו? הנה, בכלל זה נשמע קול על זה. בקול. נשמע קול של שיר. וכל אלה שקוראים לחברים ומצפצפים כציפור. אבל בשביל אותו הצפצוף רגילים לענים בשיר, מותר לעשות בשבת, וכי שם יזור שם את הכלי, לשיר אלא במשמיע קול על ידי איזה מעשה, אבל לא על ידי פיל. עכשיו אני שואל אתכם לפי זה. מותר לי להכניס את האצבעות בשבת לתוך הפה ולשרוק? למה לא? אתם קראתם עכשיו את הסעיף בשולחן עורך אדמור הזקן. לא תכין כלי, מה תעשה עם האצבעות? זה כבר כלי? לא כלי. זה על ידי הפה בלבד. אבל לא, זה כבר כלי. זה כבר עוד משהו? אבל זה לא כלי. אני לא יכול לתקן, זה כלי של שריקה. אבל גם על מחיית כפיים אמרו שאסור, בגלל שזה משום תיקון כלי. ובידיים גם כן. בלי השולחן, גם אסור. אז רגע. אז לצורך, לא, אז אנחנו נעשה חלוקה, לא, אתה לא יכול לפסוק ככה. על פי הלכה מותר לשרגה דר פייפר ללכת ברחוב ולשרוק בפה. אין בעיה. מותר בפה. בשבת. אבל אם הוא רוצה לשים את האצבעות בפנים, אז הפייפר הזה ברחוב, הוא לא יכול לעשות את זה. אבל אם הוא עושה זה מתוך שמחה של מצווה, אז זה יהיה כמו שמתירים, מחיית כפיים בשבת. תגיד, דבר, תכניס אצל הרבה בהתוודות שרקו בשבת? תגיד לי, ההתוודות של הרבי שעושה כדי שרקו, היה גם בשבת. גם בשבת, נכון? היה גם בשבת. הצילומים גם בשבת. מה שאתה ראית זה... תודה רבה.
כן, כן, היו פעמים בשבת שהרבי אמר לשרוק, כן. וישרקו, שרקו עם האצבעות. אז לצורך מצווה. אבל סתם ללכת ברחוב ולעשות... זה בעייתי. טוב. עכשיו מילה אחת אחרונה, שאני דיברתי עליה פעם, והיה לי ספק ונזכרתי את זה. אבל זה קשור להשמעת קול בשבת. האם מותר לשחק מתקות בשבת? פינג פונג. האם מותר לשחק בשבת פינג פונג? לא, הוא לא מתכוון. חכמי רחובות. הוא אומר פה, אם אתה לוקח כלי, זה לא מתכוון שהצלח לבד. יש פה בעיה של הכדור, הכדור עצמו הוא מוקצה. איזה? אתה יכול... אתה הפסד אותו לפני שבת. לא, בגלל שהכדור יכול להימאך, ואז אתה תבוא לתקן אותו. אני מתפעל ממך, מוישה, מתפעל. אם אני הייתי אומר, את החוכמה הזאת שאתה אמרת, נו, מילא, אני לא יודע, בקושי אני יודע איך נראה כדור, אבל להגיד שזה בעיה, הכדור הזה של המתקות או הפינג פונג, מה יש לו הכדור הזה? מה? הוא לא יכול להתפוצץ, לא יכול... תשאר פה לחבר'ה, איך מחזירים כדור שנמח, שמים אותו במים חמים, ואז הוא מתנפח וחוזר. אתה מדבר על הכדור הכי מדבר. מה זה פינג פונג ככה? אני באמת לא יודע. תפסתם אותי? מוכן שמסכים עם רשת. נו. מצד את זה הקטן. זה כזה פלסטיק. ונכון שיש מתקות. הנה, הנה. יודעי דבר יודעים שהוא לפעמים נמאר. משהו אחר בכלל. אם הוא נמאר. אם הוא נמאר. אבל יש מתקות, יש לפעמים. אנחנו צריכים להזמת קוד זה גומי. לא פוסקים לפני שמשחקים פינג פונג. אתה לא יכול להיות פוסק לפני ששיחקת פעם בחיים שלך פינג פונג. לא, ראית. זה מתקות בחופה. אני רק שמעתי את הפק פק פק פק. זה כן שמעתי. בפינג פונג שומעים פק כזה עם רשת. לא שמעת את הטינג בוק, שמעת משהו? יש שולחן עם רשת. לא, לא, פק, פק זה משהו כתב. טינג בוק זה טק, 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 שולחן, זה לשולחן. אה, כי אתה נותן אותו כאילו ככה? ואז הוא קופץ ככה? שמים פה רשת וזה הולך. טק, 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 כדור אחר, זה כדור אחר, זה כדור אחר. אבל הכדור הוא פינג פונג, הוא מאוד נמעך. אה, טניס זה קטן. אבל גם הכדור הוא לא כמו של הטניס, הוא יותר קטן. הוא קטן, הוא פלסטיק קשיח. גם המחבט קטן נורא. אז אני אגיד לכם שכשאנחנו למדנו את הנושא הזה של כדור בשבת בסימן שינכן, אז עיקר העניין היה לדון האם הכדור הוא מוקצה או לא מוקצה, מותר לשחק בו או לא לשחק. אבל אחר כך הזכרתי לכם שראיתי באיזשהו מקום שהרבי כותב שאסור לשחק את המשחק הזה בשבת. והיום מצאתי גם עוד פוסקים שאומרים ככה, והם אומרים את זה בגלל השמעת קול. מה הבעיה? פינג פונג. בשאלות ותשובות באר משה כותב שפינג פונג אסור לשחק בשבת בגלל השמעת קול. קול זה דופק על השולחן בשפה שלנו. אה? אבל מה זאת אומרת משחקים בלי שולחן בכלל? לא, אז כנראה שהוא יגיד את זה גם על מתקות, הוא דיבר על פינג פונג. אבל גם בכדור שאתה בועד יש קול, מה? לא, מה אתה נהנה מהרעש? איגר סייפסי. כמה שקרה? רעש כמו שנהיה, מה אתם משחקים בים? אתה נהנה מהרעש, זה חלק מהאווירה. מה, שומעים את הרעש? שם זה רעש, פשוט. מה אתם ביצועים? לא, זה רעש. כמו שהוא אמר, זה רעש. עובדים אחד על השני, עושים ככה רק עם הקול של הפה, את הקול הזה וזה. חבר'ה, אני באמת מרים ידיים. לחוכמס שלכם, אני באמת מרים ידיים. עד שאני מנסה להגיד שמוישה הפך להיות מופשט מענייני העולם הזה, הוא זרק עליי את הפינג פונג חזרה. בסדר, נעבור הלאה. אבל בואו נעבור פה קודם.